בוקר טוב. באנו לתמוך במאבק של הסתדרות רפואית ולעזור לרופאים. הלוואי ופקידי האוצר היו באים ורואים את עבודת הקודש שהצוות מבצע כאן בתת תנאים ותת תקנים. שלום, נשמח אם תחתמו לנו בבקשה על העצומה שאתם תומכים במאבק להציל את הרפואה הציבורית. באמת אין צוות, אין אנשים ואנחנו סובלים בזה בסופו של דבר. אז בהצלחה. בוקר טוב תל אביב. זה לא עניין אישי שלנו. כל מי שמגיע לבית חולים יודע שצריך להציל את הרפואה. זה לומד להיות באמת מאבק ארוך, אנחנו רוצים לבוא עם כל האנרגיות ולהראות שאנחנו כאן ולא שקיצים. הסתדרות הרופאים הישראלית ודוקטור אידלמן שרץ והוביל את כל הדרך. מחיאות כפיים. בלי שינוי בתקינה אין עתיד לרפואה במדינה. במאבק הזה אתם צודקים. אני חושבת שמשרד הבריאות היה צריך לקחת את ההסתדרות הרפואית, לחבק את ההסתדרות הרפואית. יש מגמה של ירידה לשביעות רצון של עובדים בכלל מהמקצוע. אם אני מסתכלת על שני הנתונים האלה, אני חושבת שהעתיד מאוד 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 מדאיג. הם צריכים להיות רעננים כדי לטפל באנשים בחולים שלנו. גברת, על מה את חותמת? על עוצמת הרופאים, שיצליחו, מגיע להם. אני יודע שאתה חותם על תרומת איברים. פתאום. תומך בהם? למה לא? למה כן? למה? הם עובדים קשה. הם נותנים הרבה יותר ממה שהם מקבלים. לאחר סיור בבית החולים, אנחנו רואים שברוב המחלקות השביתה נשמרת. זו זכותנו. המתמחים תשושים ועייפים, תפסיק. הנה זה בא גם עלינו. רפואה ציבורית שווה איכותית לכולנו. יש לך דלקת בתוספתן. וואו וואו וואו. וואו וואו וואו. וואו וואו וואו. וואו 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 וואו. זה היה שירת מלאכים מה ששמענו פה, זה אנשים שכל היום עושים מעשים טובים. אני איתכם ותשבטו כמה שאפשר. פשוט בושה למה שהם תורמים לנו. אנשים איכותיים שמשקיעים. בדיוק. שהם עובדים, שהם מקבלים את השכר של עוזרת. לא, רק בבקשה לשים את הסטיקר על הדוכן שלך בשביל שכולם ידעו שאנחנו לא מוכנים לעבוד יותר 26 שעות ברציפות. זה שיהיה לחולים יותר טוב. אני, בלי השכלה של רופא, מרוויח יותר מהם, וזה לא הגיוני. אנחנו נגיע עד משרד ראש הממשלה, נקים שם אוהל
ואני מתכנן להיות באוהל הזה עד סוף הסכסוך, ללא אוכל. לרופאים נמאס מהעמידה במקום במשא ומתן מול האוצר, וכעת הם החליטו להתקדם לצעדי מחאה נמרצים יותר. מערכת הבריאות קוראת. הם הרופאים המתוקים האלה, תאמין לי, מדהימים מאוד. אנחנו ממשיכים בצעדה. זאת מחאה של האוכלוסייה נגד הממשלה. בעלי מרוויח באזור ה-24 שקלים לשעה, אני 21. אני בת 36 עם 2 תארי דוקטור, MD ו-PhD, וזה מה שאני שווה. 25 שקלים לשעה, אבל אני אישית חושבת שכמה כסף לשעה זה לא האישו. תקנים, שיעזרו, שיהיו לנו פחות תורנויות. אנחנו מחזקים את ידכם. תודה רבה. שיהיה בהצלחה, שיהיה בהצלחה. מגיע להם, מגיע להם. תודה רבה. כל הכבוד. רופאים רגילים להיאבק על המטרות שלנו. הנחישות שלכם, הטובים בסוף מנצחים. סיימנו את הצעדה, לא סיימנו את המאבק. אנחנו ממשיכים להיאבק על מערכת שקורסת יום-יום.